אלו הן התמונות האחרונות מחייו של יצחק רבין, אלו גם התמונות האחרונות שראה איש השלום בימי חייו. המון מריה בסיום עצרת השלום בכיכר מלכי ישראל. תודה לכם ולהמשיך רבותיי בתהליך השלום. רבין מחייך לבני הנוער הרוחצים בבריכה. שלמה להט זה עתה נעל את העצרת, וראש הממשלה פונה לעבר היציאה. אז אמר אביב גפן שזה עתה ירד מן הבמה, ניגש אליו. יש לי אלטרובי יפה שהשמש קיצה. שרת נהדר, אומר רבין לאביב גפן. אביב, מה אתה אומר? שלום. גפן הולך לדרכו. ראש הממשלה, מוקף אנשי ביטחון, ממשיך במסע התודות והפרידה על מרפסת עיריית תל אביב 3 דקות לפני ההתנגשות. בדרך החוצה הוא מוצא את מארגני האירוע. רבין מאושר, הגברת רבין מצטרפת. שאלתי מה אומר? לאה, זה דקה וחצי לפני היריות, רבין בדרך למדרגות העירייה אל מכונית השרד, מחפשת לאה. הגברת רבין מתקרבת אל ראש הממשלה, ב-20 המטרים האחרונים לא תמוש ממנו, ועוד מעט תודות. בדרך החוצה עוד יחבק רבין את גידי גוב ומשפחתו, ירד במדרגות העירייה, יכניס את רגלו למכונית ויירה למוות. אלו התמונות האחרונות בחייו. זו התמונה היחידה שצולמה מן ההתנגשות עצמה. רבין ניסה להיכנס לתוך מכוניתו ונורה 3 יריות. תמונות אלו צולמו 30 שניות לאחר הירי. מכונית השרד של רבין זינקה כבר אל בית החולים איכילוב. הרוצח כאן בחולצה הכחולה מורה מן הכביש על ידי שוטרים ומאבטחיו של ראש הממשלה. האקדח הוצא כבר מתוך ידיו. שלוש יריות ירה יגאל עמיר מאקדחו, האחת הגורלית הביאה למותו של מר רבין. 2 היריות הנוספות פגעו במאבטח. הציבור שכבר החל להתפזר ברחוב אבן גבירול עוקב בהלם אחרי פעילות המשטרה, הידיעה מתפשטת ברחבי הכיכר. שעתיים קודם לכן הכל נראה ורוד ומבטיח. גופי השמאל, מפלגת העבודה, מרץ ושלום עכשיו הצליחו להביא על כיכר מלכי ישראל רבבות תומכים, הערכות הן בין 100 ל-200 אלף. האווירה הייתה נעימה, כך נראו המראות מגג העירייה. המסוק המשטרתי ריחף מעל, מאיר את הגגות, לחפש מתנגשים. איש לא האמין אז שרוצח יימצא למטה. לראש הממשלה היו כל הסיבות להיות מרוצה. איך אתה מתרשם ממספר האנשים שהגיע לכיכר? אני מעודד מאוד, אם כי תמיד ידעתי שמדובר בשלום, יש רוב שקט דומם בציבור שלא נגרר לא אחרי האלימות ומתנגד לה, שרוצה בשלום ומקבל לשלום. אני מזמין רבותיי את האדם מספר 1 במערכת השלום, את ראש הממשלה יצחק רבין. ראש הממשלה מפתיע את שר החוץ מאחור, הוא שולח יד ומחבק את פרס במותן, המחווה החמה ביותר שהשניים האלה ביצעו במסלול הארוך שבו הלכו. נאום שלום היה נאומו האחרון של ראש הממשלה. העזנו לעשות זאת. זה קרוב אפשרי. גם למחובים. אין דרך לישראל בלי מחובים. עדיפה דרך השלום מאשר דרך המלחמה. ואומר לכם את זאת מי שהיה צבא, מי שהיום שר ביטחון ורואה את כאבי המשפחות של חיילי צה"ל למענם, למען פנינו, נגדנו במקרה שלי. אני רוצה שהממשלה הזאת תמצא כל צדק, כל אפשרות לקדם להגיע לשלום כולל.
יצחק רבין יורד ממרכז הבמה וניגש אל העמית למלאכת השלום. צחוק הגורל, אנחנו מנסים לגרור אותו למספרים, אבל בריאיון אחרון לפני מותו מתמקד ראש הממשלה דווקא בגילויי האלימות מצד קיצוני הימין. נלהב. איזה התרשמות, הייתם למעלה. יוצאת מן הכלל. ראיתם את כולם. כמה? זאת היא השאלה, כמה? אדוני, מה שפה עשרות האלפים אם לא יותר, ואני לא מתיימר להיות קובע מספרים, אבל ראית, כיכר מלאה, הם רק ביטוי לרוב בעם שרוצה בשלום ומתנגד לגילויי האלימות שלא היו להם תקדים במדינת ישראל, אלימות שמנסה לקעקע את יסודות הדמוקרטיה במדינה. והגיע הזמן שהליכוד יפסיק את הצביעות. מצד אחד הוא נגד האלימות, מצד שני הוא שותף עיקרי באלימות. לא אלימות, אלא שלום. זהו המסר של המפגן. רבין לא היה מעולם זמר מצטיין. השיר האחרון ששר בחייו קרא מתוך נייר כתוב. נייר שקיפל והכניס אל כיס המקטורן. את הנייר הזה פילח מקץ מחצית השעה כדור אקדח. זה היה שיר לשלום.